אז שלום, הנה קובי, הנה גאיה. הנה גאיה. עכשיו עבר שבועיים מאז מהסרטון האחרון שלנו. כן, מאוד מתגעגעים. כן. הייתם חסרים לנו. כן, ואנחנו עכשיו כל קהל העוקבים בארוחת ערב, ולא יפה שקיבלנו רק לייק שתי לייקים רק על שתיים? סרטון של אוי לפני ואבוי. שבועיים. קיבלנו אתם שתי חייבים, לייקים? כל הכבוד לנו, אנחנו אושיית רשת. לא, אנחנו לא, קיבלנו שתי לייקים, אנחנו אושיית רשת. אנחנו לא. אנחנו אושיית 3 רשת. שנים עבר וקיבלנו 5 לייקים, 5. אנחנו אושיית רשת. לא, אנחנו לא. אנחנו כן. אתם חייבים לעשות לנו לייק. ועוקב, ועוקב. ועוקב. בבקשה, בבקשה. ועוקב. ולייק, ועוקב. ועוקב. הנה ולייק. גאיה. הנה גאיה. תדברי משהו, גאיה. שלום. תבקשי שיעשו לנו לייק ועוקב, תעשו גאיה. לנו לייק. ועוקב. סאבסקרייב. סאבסקרייב. אין לי מושג מה זה. יאללה. וזהו, ביי. ביי אוש. ביי. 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 ביי.